חיה? אדיר. בואי נעזור לך, כן? לא, לא, זה בסדר. מסתדר. היי! שירן. שירן, אני דיברתי עם אמא שלך, היא בדרך? עוד מעט. לא, פשוט כבר מאוחר לי. תכף, אל תדאגי. אבל את מכונה, כן? נותן גז. רגע, זה קשור טוב? קשור. מה? בסדר? אני הייתי בטוחה שלשירה נשפחת גבעים. כן, אבל איתי שם. טוב, נו, אולי עבר לה קצת. נראה לי שכולן עולות על הסולם רק בגללו. ולי נראה שאריאלה דווקא תקועה על מישהו אחר. מה? להביא על אופק שלוש לאריאל לעבור? ממש לא. את בטוחה? דווקא נראה לי שהוא מתכוונן עליי. לא, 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 אל תעשי. תקשיבי, כדאי לך. תעשי את זה. היי, ראיתי שהסתכלת עליי. אתה מאוד ישיר, אבל אתה טועה. אבל ראיתי. אולי זו הייתה אשליה או... אוקיי. אם תשני את דעתך, אני בצד ההוא של המסיבה. אשליה אופטית? טוב, נראה לי שזאת האשליה האופטית שאת צריכה. לא, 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 לא. כן. הנה, וגם זאת, זאת, זאת. או, הנה היא. איזה אדרנלין. מה עבר הפחד גבעים? ברוך רופא חולים. 11:30 תגידי לי שאמא שלך בדרך. אריה, תקשיבי, בואי פשוט נחזור עם אחד מהחבר'ה פה, פליז, מה זה בא לי להישאר? אולי באמת תישארי. מה, איתי ייקח אותך אחר כך, נכון? אני באמת צריכה ללכת. נו, יאללה, שעה, לא היינו פה. רציתי לנהוג, לא? אני לא יכולה. אני אתן לך לנהוג קצת בשטח, בדרך. תקשיבו, אני באמת צריכה ללכת, אוקיי? אני באמת. תשארי קצת, לא אכפת לך כמה דקות. תשארי כזאת כבדה, אני אכפת לך, אל תהיה כזאת. די, אני צריכה ללכת. תעזבו אותה. בשעה כזאת, היא צריכה להיות זמינה. לאן? אני נוסע להביא אותה. גיורא, תרגע. עוד לא 12. היא תחזור והכל יהיה בסדר. היא לא תאחר, אני מבטיחה לך. 12 ודקה, היא לא פה, אני על הג'יפ. את יכולה לפחות לנסות להתקשר לאחת החברות שלה? גיורא.
הכל בסדר, למה איחרת? חזרתי הכי מהר שיכולתי. אריאלה, קשי הנה, בבקשה. למה את לא זמינה? תראי, אמה. אריאלה, אני אומר שוב, קשי הנה. כן, אבא? מעבר לעובדה שאיחרת, יש עוד משהו שאת רוצה לספר לי? לא, למה? איך הגעת הביתה? אמא של שירן. אני שואל אותך פעם נוספת. בטוחה? כן. לא, לא. אני מציע לך עכשיו לא להתחצף, כדי לא להחמיר את המצב שלך גם ככה. יש משהו שאת רוצה להגיד לי שאת מסתירה ממני? לא, כי אני לא מסתירה ממך כלום. גיורא. פעם אחרונה. את בטוחה? כן. אוקיי. תורידי בבקשה את המכנסיים שאת לובשת. גיורא, מה אתה עושה? נאווה, תניחי לי, אני יודע מה שאני עושה, תורידי אותם. למה שתגידי לעשות דבר כזה? תורידי. גיורא. נאווה, אני מבקש ממך. תורידי אותם. אוקיי. תרימי. תקשיב בבקשה לארון חשמל ותביאי את מה שאת מוצאת שם. אותי חמודה, הכל בסדר, תחזרי למיטה. לכי לישון. לא הבאת? לא הבאתי מה, גיורא. אין שם כלום. טוב, תביא את התיק שלה ותוציא את מה שאת מוצאת שם. זה בסדר, אמא. אין שם שום דבר סודי. לצערי, אני צריך להעניש אותך. גם על מה שעשית, וגם על זה שניסית להסתיר את זה מאיתנו. גיורא, חכה רגע, אתה הולך עם זה רחוק מדי. תניחי לי, גם ככה זה קשה. איפה המספריים האדומים? מה אתה הולך לעשות? אני רוצה לדעת. אני רוצה לדעת למה היא נותנת לי פה מסכת שלמה של שקלים ועשרות, ואת מצפה שאני מחלה על זה כפיים. את שהילדה שלך נוסעת בטרמפים באמצע הלילה? גברים, שרואים אותך חצי ערומה באמצע הלילה,
אני לא צריך לספר לך מה שעובר להם בראש. מה, אם מישהו היה אונס אותה חס וחלילה, אה? היה נשאר רק להצטער על ההתנהגות חסרת האחריות שלך. את רואה את המכתב הזה? בתוך המעטפה הזאת יש כאב של אנשים שחיים שלמים נהרסו להם בגלל טעות אחת. למעשים יש תוצאות. עכשיו את תישארי כאן עד 6 בבוקר כדי שאנשים יוכלו להתרשם מאיך שאת נראית ולהחמיא לך על ההפקרות שלך. אם לא תשלמי על הטעויות שאת עושה, לא תלמדי להימנע מהן. תודה, אבא. תודה שאתה מעניש אותי כדי לחנך אותי. איך היא לישון, נאווה? אני נשאר לשמור עליה. איך אני יכולה לישון כשהיא עומדת שם ככה? היא עוברת את הגבול ואנחנו צריכים לתפוס את זה בזמן. אני רוצה לדעת איפה עובר הגבול שלך. בזמן האחרון נראה לי שאתה בעצמך מאבד אותו. אני בטוח שהיא מספיק חזקה כדי ללמוד מזה לקח. מה את עושה? אולי אני לא מספיק חזקה כדי להישאר פה ולראות את זה. בוקר טוב. בוקר טוב, אריאלה. לא חושבת שהוא כל כך טוב.
מתי בפעם האחרונה איפסנו שעונים? גם אצלך עוד לא שש. די, אבא, באמת. באמת מה? אני חושב שהייתי די באור כשאמרתי שש בבוקר. דקה שש. דבר דקה הבדל, אבא, אני רוצה לישון. אפשר להספיק המון בדקה. המון. את חייבת שיהיה לך ערך לזמן, לדיוק. דווקא כשרוצים משהו אחר, אז הדיוק נעשה הכי חשוב. בואי. אני רוצה לראות אותך מסדר את המיטה בדקה. קדימה. קדימה, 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 קדימה. אריאלה, אני מתחיל. דקה. ארבעים שניות. עשרים שניות. דקה. לא, אי אפשר. בטח שאפשר. הכל בסדר. בואי תנסי שוב. עד שתצליחי. קדימה. דקה. הכל בסדר. אילוז יחכה. יש לנו את כל הזמן שבעולם. את זה, נשים על זה פלסטר. אני אפגש מאמא. בסדר. לכי לאמא שלך. תיזהרי. ומה עייפות נסיכה שלי? תלכי לישון, טוב? כשתקום מניסה למאיה נמראות. תשאירי איתנו. אל תקרא לי נוצ'קה, אני חושבת שאני שונאת את זה. טוב. לפעמים להגיד אריאל זה קצת ארוך. יכולת לקרוא לי נועה. לא מתאים לך, נועה. אבל אני רציתי מאיה. בשביל מה את נוסעת מסביב עכשיו? שפעם אחת השער פתוח. אני מעדיפה מסביב. זה הרבה יותר קצר משם. אבל כאן הדרך יותר נוחה. את יודעת שמבחינת האבא השטח הזה מחוץ לתחום. אז לפחות תסבירי לי פעם אחת למה זה מחוץ לתחום. כי
כי הוא אמר. אם הוא אומר שיש שם ג'ירפות, אז יש שם ג'ירפות? זה רק מראה כמה את פוחדת לעשות משהו אחד לא כמו שהוא רוצה. את יודעת טוב מאוד שלא כל דבר אני עושה כמו שהוא רוצה. תראי, כל החברות שלי כבר נהגו באוטו של ההורים שלהם לפני הטסט. ממנו אי אפשר אפילו לבקש. אפשר לחשוב שלא נהגת מספיק ברכב של המורה שלך. זה לא אותו דבר. אני רוצה לנהוג בשביל הביטחון שלי. יחם אני אקשן בטסט. איך תנגיע? אתם כפכפים. אז אני אנהל את הנעליים שלך, נו, די, אמא. ואם יתפוס אותנו שוטר, שתינו נקבל שלילה. איזה שוטר באמצע הפאקינג שטח הזה? אריאלה, אם יקרה משהו, מה אני אגיד לאבא? את רואה? מה אני רואה? אני רואה שאני לא רואה כלום בגלל הסלעים האלו. את יכולה עכשיו לצאת לכוון אותי? מה שתהיה יותר נוחה? שאני אומרת את זה, אבל בדרך חזור אני אתן לך לנהוג. עכשיו אף מילה, בסדר? כולם לשיר איתי ביחד. הילדה הכי יפה בגן, יש לה עיניים הכי... לא, כבר נגמר בקבוק אחד? בטח, שותה יותר ממה שהיא שמה לי על הראש. לא, אני לא. נכנס לי לי, צורך. מה נכנס? איפה? מה את בוכה? איך יש את הכנוני? רק אל תכניס את השיער למים, כי זה לא יעבוד. איך עצוקה! מגיע לה. קוטי, תביא את החולצה שתוכלי להיכנס למים. אוי, פוחץ לי רק על הבגד ים. באמת, קוטי? יאללה, אל תתביישי. מה, מאמא שלך מחוטפת את מבאשת? טוב, סתימו דחוף, נמת על השיר הזה. אה, כלי בל, כלי ז'ולי, תורסר בלנש דה פרדי, סיסם בל, פרפי, אריק סורי, איך הוא בוסר. תרופיה, אין לך סיכוי. ועכשיו שאתה חברנו מרקש. אמא, תפרשי. לא, דווקא נראה לי שהולך לי די טוב. לא אריה לך? אאו. עשה לכם דף רכה. ולך יש עם הפרכה. שלוש, ארבע, ובית. תקחי קצת לגן. אוקיי. נכון? תותים אתם רוצות? אם אתה מסתכלת על הכביש. זה בסדר, אני מסתכלת. טוב, בואי נתחלף. את יכולה לצאת לכוון אותי. Thank you.
בואי, תעזרי לי להרים אותה, בואי. בואי. אני לא יכולה... את יכולה, בואי כבר, נו. תתקשרי למד"א. עד שהם יגיעו, כבר יהיה מאוחר מדי. בואי. הכפפות, בבקשה. תפתחי כבר. אני שמה בסוף. תן לה לשתות. תני לה אחותך. שלום, אפשר דקה? היא שלך? היא עוד כאן לפני בערך שעה. אלה, אני גדעון. אני רופא. אני דיברתי עכשיו עם הצוות הרפואי שמטפל באמא. ראלי, את בטח כבר יודעת שאמא נמצאת בקומה. אני רוצה שתדעי שיש הרבה מקרים של אנשים שיצאו מקומה. בעיקר בימים הראשונים. אוקיי. תיכנסי לראות את אימא שלך. קדימה, אריאלה, כנסי. אני יודעת, מתוקה שלי, יהיה בסדר, את תראי. בואי, אריאלה, תורידו נעליים ובואו לשולחן.
יש אוכל חם. יש קצת גולש שאימא שלכם הכינה. אני לא רוצה לאכול. את חייבת. למה? כי צריך. סבתא. מה? אמא אף פעם לא מכריחה מישהו לאכול משהו אם הוא לא רוצה. לא נוח לי להגיד את זה, אבל זה אחד הדברים שמאוד כואבים לי. שאת אמא שלכם לא לימדו שילדים צריכים גם קצת גבולות. רותי, תגידי לאחותך שהפעם אני אבליג. אבל אם היא תמשיך בהתנהגות הזאת, אני לא בטוחה שאני אצליח להבליג עוד פעם. אריאלה, סבתא אומרת ש... זה רק אותי, שמעתי. לפחות שאני כאן, גברת, אני מצפה שתדעי לשמור קצת על גבולות. למה את לא הולכת לישון? את רוצה שאני אסרק אותך? בסדר? כן. תקבלי עונש, נכון? כן. אבל את לא צריכה לדאוג. למה? מגיע לי. רעות. גם ככה הכל קשרים. היית גיבורה היום.
נכנס. מה אתה הולך להגיד להורים שלו? את האמת. איזו אמת? שאני אחראי על מה שקרה. שאני מצטער. אתה לא צריך להגיד כלום. הם אומרים שהכל בסדר, שהם יודעים שלא התכוונת. השואה רוצה שיסלחו לך. באמת? לא. אומרים שגם לפה הגעת באיחור. שאתה פחדן, שלא תצליח לחצות את כל השביל. הם טועים. אפילו נאוה תגיד להם שהם טועים. היא לא יכולה לדבר. אתה לבד? קדימה. בוא נראה אותך. אולי זה בכלל לא הקומה שהכניתי בה. אין עוד הרבה קומות, נעבור בכולן, בסוף נמצא. אולי כבר פספסתי את המקום. אם פספסנו, נתחיל שוב מההתחלה. רק תגבירי את הקצב, בבקשה. אין לי כוח. דייפתי. כולנו עייפים, אריאלה, קדימה. אני רעבה. לא אכלתי כלום, אתמול בבוקר. אתה יודע לך שסבתא התנהגה איתו כמו משוגעת. אריאלה, אני מזהיר אותך. תנסי לפחות להיזכר ליד איזה צבע חנית. אני פשוט חושבת שאולי עדיף לא להשאיר את רעות לבד איתה. אריאלה! בשעה טובה, תיכנסי עכשיו לרכב, אני אקח אותך חזרה לקומת כניסה. תיק שלי בבגאז'. אני יודע שאת שכנעת את אימא שלך לתת לך לנהוג. ואני גם יודע שאת מרגישה אשמה על מה שעשית. ובצדק את מרגישה אשמה. אני גם יודע שאת מחכה לקבל עונש על מה שעשית. אבל מה שאת צריכה לדעת זה שממני לא תקבלי שום עונש. אני לא רואה שום עונש שיכול לעזור כרגע. אני אמצא עונש כזה. זה לא הזמן לדבר שטויות עכשיו. אני נוסע להביא כמה דברים מהבית. תעלי עכשיו לחדר של אמא שלך ותחכי שם עד שאני אחזור.
תגידי, ילדה, לאן את צריכה? מה, לאן את צריכה? איזה לאן את צריכה? תקשיבי, אנחנו הולכים לעשות על האש בסטאפ. את רוצה לבוא? אבל שבי באמצע. פשוט הרגליים שלי ארוכות מדי. רק הרגליים. אז מה, איך קוראים לך? איך קוראים לך? מה, אתה מפגף? מאיה. יותר טוב תסביר לה מה המשחק. טוב, תקשיבי, מאיה, זה הכללים. אחד בוחר פה מילה, ואז כל השאר צריכים לשיר שיר עם המילה הזאת. מי שמעסס חוטף. אלף. סטופ. שין. שמיים. וילדה קטנה שהיא שלי, וחתיכת שמיים. תחת שמיים ריקים. אני לא מסוגל יותר לראות בשמיים השתקפות של עינייך הכחולות. חומות, לא? נועם? מה? תביא לו, תביא לו עכשיו אגרוף. תביא לו. טוב, אז הבנת משחק? עכשיו, בגלל שאנחנו לא מרביצים לבנות, אז אם את מפסידה, אז אנחנו נצטרך להתחיל להוריד חולצה או משהו. ילד. תרגע, מה אתה רוצה? צוחקים איתה. לא נפגעת, נכון? אלף. סטופ. מם. מפתח. מפתח. ילד מפתח, חבוט בחלל. משחק טלוויזיה, אמור... אך היא מילת, כן מילת מפתח, כשהיא מתחשק לך לפעמים, נזור רק לדלת הקסמים, בוא ותן לך מפתח, כך ותהיה שמח. אורח, סליחה. נו. אפשר לשיר את השיר הזה כבר. לא, אבל זה משהו אחר, זה המילה אחרת, זה המילה אחרת. די. מה איתה? אין לי שיר. את לא באמת חייבת, לא? שחק, זה יפה יש לך. אני לא מאוד גאה בו ככה. אני יכול לגעת? איך, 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 חוסמה! תעצור, תעצור בצד! תעצור רגע, תעצור בצד! פאק, תגיד לי מה, את לא שולטת בעצמך, מה נסגר איתך? צי החוצה כבר, צי החוצה. את יכולת להגיד שאת עומדת להקיע, חתיכה דוחה. פאק. טוב, כנס כבר. מה, רגע? הוא כנס פנימה, בוא נסע מפה. לא מעניין, תיסע כבר. יאללה, יובי, סע. אני פה, איפה את? אני בבית חולים, לאן נעלמת? מה עם אמא? אותו דבר כמו מקודם, לאן נעלמת? אל תדאגי, יפה שלי. אני אחזור בקרוב, כשאמא תתעורר. מה אני אגיד לאבא? קוטי, תקשיבי לי. בשום מצב אל תגידי לו כלום שדיברנו. זה סוד שלי ושלך. תודה, ג'ון. אני אלך למקום שבו אני בטוחה שהוא לא יחפש אותי. אריאלה, איפה את? טוב, אני חייבת לנתק. שיקה באף. תחזרי אליי. ילדה, התיק שלך.
בסדר? מה אתה רוצה? אל תרד אליי. אני רק רוצה לשחרר אותך. לא בא לי. בא לי להיות ככה עם הדבר הזה על הרגל שלי. למה נכנס לפה? קעה שלט שאסור. בכל זאת, תגידי לי איך קוראים לך. מאיה. מאיה. אני בן. אני מקווה שזה לא כואב לך יותר מדי. כאב זה עניין יחסי. שואלה יפיפייה תפסת. נראה לי תפסת לך בת זוג. ממש. לא הגזמת בכלל מי זה, מאיפה הוא צץ פתאום? רגע, סיטון, אני שנייה משחרר אותה והיא יוצאת. אלא, תביא את זה. היא מסתדרת. לא יכולתם לשים שלט זהירות מלכודת? שואלים לא יודעים לקרוא. יאללה, אני אלך ברגל לחממה. רוצה שאני אשאיר אתכם לבד? אתה מוכן להירגע? למה, מה עשיתי? לא, אני בא איתך. תמיד את זורקת אבנים על אנשים שבאים לעזור לך? רק כשהם תופסים אותי במלכודת. אני הולך להביא דבק מהבית. אתה לא נשוי, נכון? למה את שואלת? מה, נראה לך גבר לא נשוי? אנשים תמיד מסיקים מסקנות סתם. אז אתה נשוי? לא. למה את שואלת? לא חשוב.
אני צריכה מקום לכמה ימים. אין לי איפה לבוא. אני מצטער, אבל את תצטרכי למצוא מקום אחר. אנחנו עסוקים פה בעבודה, זה לא צימה. שאני אעבוד. זאת חקלאות, זו עבודה קשה. אתה אומר את זה בגלל שאני בת? לא. אני לא מכיר גם הרבה גברים שיש להם את הכוח סבל שצריך בשביל לעבוד פה. אני בטוחה שיש לי יותר כוח סבל ממה שיש לך. אם אתה מצליח להישאר יותר זמן ממני, אני אף פעם מפה. אם לא, אני עובדת כאן מעכשיו. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. מה את עושה עם זה? מה יש לך? התקבלתי. בסדר. לא צריך. זה תרופת סבא. אומרים תרופת סבתא. תגידי את זה לסבא שלי. תני לזה להיספק הרגע. עכשיו, תקטמי אותו הכי קרוב שאפשר לקצה. לא, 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 לא. בוא, לקצה. בדיוק. יפה. את זה שימי כאן. סיכה, שימי את זה כמה שיותר במרכז. טיפה. בדיוק. בעדינות. טוב, יפה. עכשיו את שמה את זה בזר, את רואה כלפי חוץ, וכמה שיותר צמוד אחד לשני. יותר צמוד, עוד אדום. בדיוק. כאן. ככה. בסדר. הנדסה. גלן, צנחנים, עושים הרבה לצבא, אה? כן. מה תעשה אם יש שלום? אל תדאגי. יש לנו גם לקוחות של מחלות, מוות טבעי, תאונות דרכים. מה היה? אני פה, אני צריכה אוויר. כן, בטח, צאי להפסקה. אני אנסה להביא משהו לסבא שלי, אני אחזור עוד מעט.
לחזור לעבודה. צריך לחזור לחממה, יש לי הרבה עבודה. אני סומך עליי. סיטון. אני צריכה שתעזור לי במשהו. מה משהו מתבקשים מבין? אין לו משהו, באמת, באמת משהו מיוחד. באמת ששמת לב לזה גם. איבו, יכול לעזור לך בכל דבר, באמת. בן לא יכול לעזור לי בזה. קרה לך פעם שרגשת שמשהו כל כך כואב לך בפנים, שאם אתה עושה משהו עולה להתפוצץ לך בתוך החזה, כואב לי בכל הגוף. קשה לי אפילו לדבר. אני יכול לעזור לך. מה את עושה? לא, את... אני לא מטומטם, אני יודע שזה אסור. תשימי. לא, לא. אני לא. למה? תלבשי את החולצה שלך, אני יודע שזה אסור. תלבשי את החולצה. תסתכל עליי. ככה. ולכן צריכים להישמר בטמפרטורה הנמוכה, זה מעכב את הנבילה שלהם. תתלבשי, טוב? תיגע בי. לא רוצה. אני רוצה. אני חייבת, בבקשה, תתאפי. איזה, למה עשית את זה? זה סתם? תשארי פה, בסדר? אני יוצא. תשארי פה כמה דקות, רק אחרי זה תצאי, את תצאי אחריי. שמעת? את תצאי אחריי! תשארי פה! טוב, למה עשית? סתם? יכול בינתיים להרים ולהוריד לה את היד. זה עוזר למנוע את ההתקשות של המפרקים.
אולי תצא קצת? אני אקחה לך כשאני אסיים. אריאלה כאן? לא. איפה היא? כנראה אצל אחת החברות שלה. למה נראה לך? דיברת איתה? ניסיתי והיא החליטה לא לענות. אתה לא מודאג? היא תחזור ברגע שהיא תבין שהיא עושה טעות. ראות איתך אחותך לא דיברה? אני מציעה שתסיים לאכול ואני אחליף אותך פה קצת. אני בטוחה שיש לך דברים חשובים לעשות. לא יודע. לא יודע. מה היה? מה היה, את שם? מאיה, זה לא משחק. זה מסוכן. זה שתי מעלות בפנים, את יכולה לחטוף היפותרמיה בלי שתשימי לב. תעני לי! עצב אותי. מאיה? תני לי רק להיכנס לראות שאת בסדר, אני מבטיח, אני לא מכריח אותך לצאת. שעובר עלייך. ולא יצא שום דבר טוב מזה שאת תשבי פה ותסבלי ככה. בואי החוצה, עכשיו, את צריכה להתחמם. אתה רוצה לעזור? אז תעזוב אותי. אני רוצה להישאר פה. אני נשאר פה לקפוא ביחד איתך. סיתם, תסגור את המשלוח. כל
כבר הגענו. אנחנו צריכים להיות בשקט. ישנת? כמה שעות? צבעה? את רוצה לספר לי מה קרה לך? יש לך נשק תלוי על הקיר. סבא שלי, הוא קיבל את זה מהצבא אחרי שאבא שלי נהרג. הוא לא יורה כי הוציאו לו את המכלול ויצקו ברזל בפנים. אם לא בא לך לדבר על זה, אני מבינה. אני בא לדבר על זה. לפעמים זה עוזר. זה גם מה שלו? כן. זה עובד? בטח שזה עובד. אם מצאתם את הקלטת הזו, סביר להניח שעברו לפחות 100 שנים. אני אתאר לכם את הבחורה היפה שיושבת מולי, כדי שתדעו איך היו בחורות יפות לפני 100 שנה. ובכן, העיניים שלה נמצאות בדיוק אחת ליד השנייה, ואף נמצא מעל הפה. נשמע מוזר? תאמינו לי שככה זה היה. אם מצאתם את הקלטת הזו, סביר להניח שעברו לפחות 100 שנים. איזו להקה זאת טרונדהיים? זאת איו, נורווגיה. זה שידור של משחק של נבחרת ישראל באליפות שהייתה שם. אבא שלי היה הקפטן. אני מקשיב לזה הרבה. זו ההקלטה היחידה שיש לי עם הקול שלו. אני רוצה לשמוע. ששיחקנו מצוין, אבל הם שיחקו יותר טוב, זה לא מה שחשוב. העיקר שהצגנו כאן את המדינה בכבוד. אני חושב שהחבר'ה בירושלים
יכולים להיות גאים בנו, שבאנו עד לכאן ונתנו את כל הנשמה בשביל המדינה שלנו. בזמן שאנחנו פה משחקים, בארץ אנשים שומרים על הביטחון, וזה מאוד מרגש לייצג אותם. מקווה שבפעם הבאה גם ננצח. תודה לאריה קליימן ונבחרת הקדטים, בחזרה אליכם. הקול שלכם דומה. כן. אומרים לי כל הזמן שאנחנו דומים גם במראה. באמת דומים. סיטונאי לידו כשהוא נהרג. סבא שלי אומר שהוא יצא קצת דפוק בגלל זה. את המפקד שלו דווקא קידמו. אחרת הם היו צריכים להודות שבגלל השחצנות שלו אבא שלי מת. פגשת אותו? את המפקד שלו? לא. אני גם לא חושב שאני אי פעם אפגוש אותו. אפילו לא מצטער על זה. אתה יודע? 20 שנה הוא לא דרך פה כדי לבקש סליחה מסבא שלי. אפילו לא עלה על אף מכתב מהמכתבים ששלחנו לו. הכל בסדר? כן. אני פשוט עדיין מאוד עייפה. כן. אני גם עייף. לילה טוב. לילה טוב. אני נכנס. מה אתה הולך להגיד להורים שלו? את האמת. איך האמת תעזור להם? אתה יודע שאם היית מגיע לשם דקה אחת קודם, לא היינו צריכים להיות פה בכלל. אולי. אבל איך יכולתי לדעת את זה? מה? לא ידעת שמפקד צריך להגיע בזמן? אריאלה. מתי בפעם האחרונה איפסנו שעונים? מה? מה שאתם רוצים בפחות מ-5 מילים.
אריאלה, את שוב לא עונה. אני מאוד מקווה שאת מבינה את הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. ואני מציע לך לתפוס את עצמך בידיים ולהגיע לבית חולים או לבית של סבתא שלך עד חצות. זה ברור? שומעת את ההודעה הזאת. תחזרי אליי. רוצה משהו לאכול? אני לא רעבה. את רוצה קינדר בואנו? לא, לא בא לי כלום.
רעות? מה? עם מי את מתכתבת? מה? עם אף אחד. רעות, מתי בפעם האחרונה דיברת עם אחותך? בסם כן בא לי קינדר. לא, לא. אני שואל אותך פעם נוספת. מתי דיברת עם אריאלה? לפני שהיא נעלמה. ומאז היא לא התקשרה אלייך? אני לא יודעת. רעות, אני מבקש ממך, מתי דיברת עם אריאלה? אבא, נהייתי לא בסדר. אני שיקרתי. הגיע לי עונש. אני בטוח שלא התכוונת לשום דבר רע. היא אמרה לך איפה היא? היא לא אמרה לי. אני אמרתי לה לחזור. היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. מה? היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. קחי את הדברים, בואי. שלום לך. לאן את צריכה? פה בתוך החווה? לא משנה. וואלה. יש ימים כאלה. גיורא, אתה שומע? אני אתן לך את האיכון. כן, יאיר, אני שומע. רעות, תכניסי לפה את המספרים שיאיר אומר לך. שלום לך, רעות, את שומעת? כן. 50-43-31-34-59-34. הספקת? כן. יופי. תודה, יאיר, אנחנו בדרך לשם. אבא, מה זה המספרים האלה? זאת הכתובת שאריאלה נמצאת בה. איפה היא, אבא? למה אנחנו לא נכנסים פנימה? שער פתוח. את מאוד יפה. כמו צדף. נעבור אחורה? בטח. בטח. אריאלה, את שומעת?
אריאלה! אריאלה, את שומעת אותי? אריאלה, תחזיקי חזק. אריאלה, את שומעת אותי? אריאלה, אני פה. אריאלה, בבקשה, איפה את? אריאלה, את בסדר? את בסדר? די, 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 זה נגמר, די. לא התכוונתי, אני לא התכוונתי. אני יודע, אני יודע. לא, היית הרסתי אותה. אריאלה, אני כל כך מצטער. אני מקווה שפעם את תוכלי לסלוח לי.
תני לי לנסות לעזור לך. אתה לא מבין. זאת אשמתי. כל מה שככה זה באשמתי, ואני אצטרך לחיות עם זה כל החיים. ואני אעזור לך. מה עדיף? לברוח מזה? לחפש לעצמך עונש כל החיים, זה מה שאת רוצה? להיות כמוני? זה מה שאת רוצה? אני כל כך מצטער. Thank you.